20 שנה את עוד מנגנת גיטרה ישנה, את עוד מתכוונת מבין המיתרים לטוב שבשיר. אגר, תדעו את זה כמו בית. עוד לא נכתב. אחרי 20 שנה שוב אינה. היום צילמנו קליפ שבעצם יהווה הזמנה לכנס. הפרויקט השני זה שאנחנו גייסנו המון סלבריטאים, אנשים מוכרים בארץ, שהם מברכים את הכנס, את בוגרי הכנס. רגע, שנייה, ואומרים דברים מצחיקים. עכשיו, איך עשינו את זה? לחלק מהאנשים הגענו דרך יניב, דרך היכל התרבות. למשל, מה קשור היו כאן? קראנו לקפרה, צילמנו אותם, הם קראו אותנו, נכון? אני הייתי בהופעה של טיסלאם, ירדתי להם למטה, אמרתי להם, אנחנו גדלנו לכם, רוצים לצלם אתכם. שבוע הבא אנחנו אצל עדי אשכנזי, אנחנו גם נרד אליה. יש לי פגישה עם שרית חדד, באמת. גייסנו את נדב אליהו, שהוא עורך בפנאי פלוס. הוא כבר צילם לנו את עופר שכטר, את מרינה מקסימיליאן, את רודינה רו, איך קוראים לה? זאת של אייל גולן, רוסלינה, רוסלינה. מה, פרש, כמה מספיק חומר להם, סגור כבר את המצלמה. לא, לא, גדול, הוא גדול, כל הדברים האלה דברים הכי מדהים. רוצה לאכול את כל הצלם? האם אתה שומע השיר עד יום מותי נושאת את תפילתי המנגינה עוד אותו עצמי כל הקטע זה יהיה בחירות שאלות על המסע ולזהות על כל מיני דברים והשולחנות יצטרכו לענות אנחנו נעשה מהן תחרות ותירה ועד אופק על המסע בפריחה של מזרחי מנה למזרחי כמו לבן מנגינה בוקה קפרי, אתה אומר את שירלי? איזה שירלי? איזה שירלי, מטרלינג מי? היא נשואה לאחי שירלי נשואה לאחיך גדול ערב טוב מחזור ממחת מה זה השטויות האלה מחזור מוח? איזה מזל שנפגשתם כולכם, נכון? יש כאן מפגשים מעניינים, נכון? אנשים איבדו את זה עם השנים, אבל בכל זאת זה מנחם לראות שכולם איבדו את זה ביחד. אני מקווה שיש לכם אירוע מוצלח ואני קצת פגועה שלא הזמנתם אותי. וזהו, תעשו חיים. ערב טוב. מה קורה? מחזור ממחה. ערב טוב, מחזור ממחה, מה שלומכם? זוג זה יאיר. אהלן, מה נשמע? זוכים עלינו מעברים וגברים, אנחנו מציעים על מחזור ממחת, כן. מחזור ממחת, יופי של כנס. אנחנו שמחים שאתם עדיין בחיים. אתם בכל זאת אנשים מבוגרים כבר. שנייה רגע. ועגבניות. יאללה, משוגעת. שיהיה לכם כנס מוצלח והצלחה בחיים. תשכחו לעשות בוטוקס, כי כבר... מחזור ממחת, מזל טוב לכם, כנס המחזור שלכם, גדלתי עליכם, אתם אנשים יקרים, שיהיה לכם אחלה מחזור. אחלה מסיבה. אם לא, אם אין לכם מחזור, אז דפקו אתכם. מחזור ממחת, זה היום, זה היום, חבר'ה, אתם בני שישים. וכאן, אפולה, נכון, ממחת אפולה. אתם בני... בואו נתם בנק. זה אמן, זה אמנתי שאתם תגיעו לזה. תראה, תראה, תראו איזה שמן, איזה חוליה שמן. בוא נעמור, לא אמנתי לך, ראית איך הוא נראה, יאללה. שלושה ילדים, וזה כאילו, הוא היה בהיריון, זה מטורף. תראה, ראית את ההיא, איזה פרח מגילה, כאילו, והיא הייתה הכי יפה, זוכרים שזה... אמרנו, בטוח היא תצליח, והיא בטוח תעבוד אצל ראש העיר, פקידה וזה. כל הפנים, היא הייתה בסוף עורך הדין. יאללה, כן, גם בשנייה עורך הדין. חבל לך על הזמן. ממש עשתה. מדהים, חבל על הזמן. טוב למחזור מוח. אני יכול להגיד לכם, ממחזור מקביל באזור המרכז, אל תצפו להפתעות מהמוח בגיל 40. לא עשיתם את זה עד היום, עבוד לכם. אבל הגעתם מגיל 40, אני מקווה שתגיע גם מגיל 90. אם שמעון הגיע, גם אתם תגיעו. זה המון מזל טוב. ערב טוב למחזור ממחת. אתם בני 40, ממחת זה 48, ואני בת 60. אז זה נראה לי, מה זה קטן? 40? עכשיו אני קונה. שיהיה לכם כיף. החיים הממשיים... מתחילים בכלל בגיל 60, אז יש לכם עוד 20 שנה. תהנו בהם, תגדלו ילדים, תרבו נחת, שימו על הבריאות, והרבה אהבה.
לא שבע בית. ערב טוב למחזור ממחת. לא היי, תגיד ערב טוב מחזור ממחת. ערב טוב מחזור ממחת. יפה. תגיד, תגיד מה... אבל תספר מי אתה. חיים חליפה, לא משאר. אבל תשאל מי אני. מי את? מי אני, תגיד. מי אני? מי אני? איך אני? איך אני? אני, תגיד, אני מספר אחד באפולה. מספר אחד באפולה. מחזור ממחת, איזה כיף שסוף סוף אני יכול לאחל לכם מזל טוב, כל הכבוד, בהצלחה בהמשך הדרך. שמח לפגוש אתכם, אוהב אתכם אחד אחד, בוא נעשה אהבה, להתראות. עשר דקות ממחת, אחרי לכם הרבה בהצלחה. בטח כיף להיפגש אחרי תקופה מאוד ארוכה. תעשו חיים, תשמרו על עצמכם, ורק תהנו מהחיים. השיקות. היי. יש לך קול של סוטה מינטה. למי אנחנו נדבר? על מחזור מוח, נכון? כן, שלום למחזור מוח. תודה להגר שזיהנה לנו את המוח. כן, היא כבר מזיינת את המוח תקופה ארוכה. אבל החלטנו שאנחנו עושים את זה. אנחנו טסים בדיוק לאנטליה. וגילינו, שאם אתה מזמין זונה עם שפם, יש הנחה. באמת? בואנה, אנשים יראו את זה, את הדברים האלה. אנחנו נסיעים עם חבר שלנו, אבי. אבי, אל תיתנו לחיוך הזה להטות אתכם. המניאק דפק לנו 400 שקל ספיישל. אבל הוא צודק. כן. אנחנו, יש לנו פרצוף של תכונים. לכל הפתטים שמגיעים לכנס מחזור. גיל 40, לא? כל הגרושים והגרושות, כל אלה שדווקו הופעות, כל אלה שבאים לספר, איזה כיף לראות אותך! יש לנו את הריח של הברות מגיל 17. איזה כיף לראות אותך, יופי, אתה נראה! יש גם כאלה שלא מגיעים כבר בגיל 40, דרך אגב. יאללה, תכניסו את הבטן, תכניסו את הבטן, שלא נראה ותורידו את היד מהבורקסים. מחזור ממחת, שלום לכם. מאחל לכם שיהיה מפגש פורה, סקסי, שתראו איזה יפים אתם וכמה יפה גדלתם ובחרתם לעשות החיים שלכם מפנקים ומתאימים לכם. תחגגו הרבה, תזכרו מה שהיה, וגם אם לא, לא נורא, תעשו חיים. מחזור ממחת, הגיע הרגע, כן, הגיע הרגע לשמוח ולחגוג ולחבק ולהיות ביחד. ומי כמוני מבינה אתכם, ואני רוצה לאחל לכם, שיהיה לכם פן במקסימום, תחגגו, תתחפו, תתשקו, ורק בשמחות, אוהבת. מחזור ממחת, עברו 20 שנה ורק עכשיו אתם נפגשים? טוב, העיקר שנפגשתם, תנסו לעשות את זה לעתים קרובות יותר. בהצלחה ומזל טוב ב-20 שנים הבאות. למה לא הזמנתם אותי? מחזור ממחת, מזל טוב! איזה מוח, איזה רס. אני אמסור לכם המון המון מזל טוב, ואתם מתאחדים, יאללה, בטח חלקכם רווקים, ואתם מחפשים לעקוץ אחד את השני בגלל זה. או בגיל 40, חלק כבר גרושים ורוצים לעקוץ את הגרושות בשכבה, שלא יצאו לעקוץ. זה גם מדהים, מדהים שאתם עושים פגישות מחזור, וזה אצלנו ברמלה, עשינו את זה בכלא רמלה, את הפגישות מחזור שלנו. מחזור חצי הגיעו, חצי לא הגיעו, חצי הוציאו גם להורג בזמנו, אז שהיה את ההוצאות להורג, אז נשארנו ארבעה בכיתה. אבל כל הכבוד שאתם עושים את זה, אנחנו מאוד שמחים שיש עדיין דברים כאלה כמו בארצות הברית. אני מקווה שבאמת תסתכלו. תראה, מעניין מי ייקח את מי לפראם. כן, הרי אפולה זה בעצם עיר תאומה של ניו יורק, אז זה מתחבר. ברור, ברור, ידוע. יאללה, מברוק, נתראה במחזור הבא, ביי, 80. שלום, קוראים לי גולן מלכה, בוגר אורות אפולה. יצא לי לראות הפרסומת של המורים שעשו, ובהתבסס על זה נראה שהולך להיות ערב מדהים, וחבל שאני לא יכול להיות שם, אני מקווה שכולם ייהנו. ביי, ושיהיה לכם ערב מהנה. היי, מחזור ממחת, אני שרי, היום שרי גרוס, אתם זוכרים אותי שרי שושני. נתבקשתי לספר קצת על עצמי לכבוד הערב הזה, אז קודם כל אני מצטערת שאני לא מבלה אתכם, אני גרה בארצות הברית, לפני 8 שנים אני ובעלי יובל עברנו לוושינגטון, לסיאטל. בעלי עובד פה במייקרוסופט. אני סיימתי עריכת דין בארץ ועשיתי הסבה לעבודה סוציאלית. בשנים האחרונות אני מעדיפה לבלות את זמני קרוב לילדים שלי. יש לנו 3 ילדים, אביגיל, איתן ואילי. זהו פחות או יותר. אני רוצה לציין שמאוד התרגשתי לקבל את ההזמנה, במיוחד מלראות את חנה ושוש, שיחזירו אותי הרבה שנים אחורה לבית ספר יסודי, את הנפלאות, ולאחל לכולם שתיהנו הערב.
הרבה בריאות ורק טוב. ביי. ערב טוב לכולם. שמי שלומית ולמדתי בכיתה י"ב 4. לצערי לא הגעתי הקיץ לארץ ואני לא משתתפת בהפקה המדהימה של ערב זה, אבל אני שמחה לשתף אתכם במה עבר עליי בשנים האחרונות. בבקשה. אחרי הלימודים התגייסתי לצבא ושירתתי בחיל קשר מודיעין בצפון הארץ. בתום השירות למדתי הוראה וחינוך במכללת בית ברל בכפר סבא. הגשמתי חלום שנרקם אודות לכמה דמויות מורים מופתיות שזכיתי ללמוד בכיתתם, וחלקם אף יושבים ביניכם היום. עם סיום הלימודים, חדורת מוטיבציה ואידיאולוגיה, חזרתי צפונה ולימדתי כמה שנים בבתי ספר יסודיים באזור אפולה. כמו שחלקכם בוודאי יודעים, מערכת החינוך בארץ בכלל ועבודה במערכת זו בפרט יכולה להיות חוויה לא קלה ולא פשוטה. דבר שיצריך מנוחה ושחרור אחרי כמה שנים של עבודה מאומצת, וכך מצאתי את עצמי נופשת בארצות הברית. חופשה שהפכה לשגרת חיים של 13 שנים בפרוור חמוד של שיקגו, שבו אני מתגוררת עד היום עם ביתי הנסיכה אורי. אני מלמדת בבית ספר יהודי פרטי בשיקגו, חוויה מאוד שונה מללמד ולחנך בארץ. תוך כדי סיימתי לימודי תואר שני באוניברסיטה בשיקגו. ואלו החיים מעבר לים. מאחלת לכולכם ערב נהדר ולהתראות בארץ. היי חבר'ה, מה נשמע? מירב אלגון, מגמת אלקטרוניקה מחשבים. רציתי להגיד שלום. מכיוון שלא יכולתי להגיע, אני מאוד מאוד מצערת. אני גרה בקליפורניה, בארצות הברית, כבר 15 שנה. אני גרה פה בערך שעה נסיעה מלוס אנג'לס, במחוז אורנג'. אני מהנדסת מחשבים בחברת EMC, ואני נשואה, התחתנתי רק במרץ האחרון, אז כרגע עדיין ילדים. זהו, זה החיים שלי בקצרה. בכל מקרה, אני מאוד אשמח לשמוע מכם. מי שזוכר אותי, מוזמנים להתחבר עליי בפייסבוק או באימייל. זהו, שתהיה לכולכם אחלה של שנה, שנה של המון אושר, הצלחה, בריאות, ושחלומותכם יתגשמו. זהו, אז יאללה, ביי, נשתמע. ערב טוב לכולם. מאוד חבל לי שאני לא יכול להיות איתכם הערב, אבל בכל זאת רציתי לאחל לכולם ערב כיפי ומענה. אולי קצת ספר על עצמי ומה אני עושה. כרגע אני חי בארצות הברית, אני נשוי. יש לי תינוק בן שנה וחצי בערך, הוא יהיה בן שנה וחצי כשאתם תראו את הוידאו. וסיימתי לימודי רוקחות באיווה, סיימתי עם תואר דוקטורט ואחר כך התמחיתי ברוקחות קלינית. עבדתי בכל מיני מקומות בארצות הברית, קצת בשיקגו, קצת בבוסטון. בערך לפני 7 שנים עברתי לקליפורניה, וכרגע אני עובד בתור רוקח קליני בחברת התרופות אמג'ן. וזהו, אז מקווה לשמור עם כולכם על קשר, לראות אתכם אולי דרך פייסבוק, ואני מאחל לכולם באמת ערב מענה, ותשמרו על קשר. ביי.